בתקופה בה הפלסטינים ביהודה ושומרון חווים הקצנה באלימות מצד שכניהם המתנחלים, וצהל שאמור לשמור על הסדר אינו ממלא את תפקידו, נוכחותם של אקטיביסטים ישראלים בשטח חשובה מאי פעם. גילויי סולידריות בין ישראלים לפלסטינים מתרחשים במספר מוקדים בגדה. כאן, בגבעה ליד היישוב סוסיה, מתנחל מנסה למנוע מפלסטיני לשאוב מים מבאר, ופעילים מארגון תאיוש מקריבים את גופם כדי לעצור אותו. תעזוב את זה! אתה צאצא של אנשים מירדן, לא מפה. תחזור לירדן, זה הבית שלך. אני מפה, אני נולדתי פה. הרבה יותר דורות ממך אני פה. החוק הבינלאומי אומר שהמדינה הכובשת אחראית לשלומם של הכבושים. ואתה, אסור לך לעשות דברים מסוימים, אסור לך לפגוע בפרנסה שלהם, אסור לך לעשות שימוש באדמה שלהם, ואנחנו פה בשביל לשמור שאם החוקים האלה נשברים, שתהיה עדות להם, שזה לא יעבור בשקט. נוכחות קבוצת אנרכיסטים נגד הגדר בהפגנות בבילעין הפכה את הכפר לסמל המאבק המשותף של פלסטינים וישראלים נגד מדיניות ממשלת ישראל בשטחים. הנוכחות של הישראלים קודם כל מעלה את הנראות של מה שקורה כאן. למדיה אכפת הרבה יותר אם יש ישראלים בהפגנה מאשר אם לא. אנחנו פה עושים את הדוגמה העממית של דוקיום. זה לא משהו שבא דוקיום שהוא בא אחרי קונפרנס או אחרי הפגישות או אחרי ישיבות ואוכל וזה. זה לא נורמליזציה, זה מאבק משותף. מדובר כאן על שותפות, על לעשות דברים ביחד, לקחת עליהם אחריות ביחד, אבל מתוך הובלה של הפלסטינים שהם הצד הנפגע. בעקבות הצלחת שיתוף הפעולה הישראלי-פלסטיני במאבק בבילעין, יזם תושב הכפר, הייתם חטיב, פטרולים בצפון השומרון, בהם המתנדבים מסיירים במכוניות ומוזקים לשטח במקרה של התנכלויות מצד מתנחלים. הקמפיין הזה התחיל לפני חודש. התחיל מתי ששמענו, יש הרבה בעיות בשכם. הרבה אדמות נשרפו, הרבה עצים נחתכו. כרגע המאמצים שלנו הם לנסות שכל יום יהיו אנשים באזורים שאנחנו יודעים שהם אזורים בעייתיים. פשוט להיות פה, כי להקפיץ אותי מתל אביב זה קשה, אבל מפה אני יכולה להגיע לחברה, לכפרים אחרים מאוד מהר. הסולידריות של פעילות ופעילי זכויות אדם ישראלים עם חקלאים פלסטינים קריטית במיוחד בתקופת מסיק הזיתים, החלה בחודשים אוקטובר-נובמבר. אנחנו מסכים פה עם המשפחה, נמצאים כאן פעילי תאיוש, שבאים באמת לאזור הזה של דרום הר חברון כל שבת. גם הם באים לכאן עם מצלמות כדי שבמקרה שהצבא מתנחלים רוצים למנוע את המסיק, אז אנחנו שם כדי לתעד את זה. They protect us just from standing with us. I don't call them to fight with us, but I respect their standing with us. העמידה של ישראלים כתף אל כתף לצד הפלסטינים בגדה אינה מעלימה את עוולות הכיבוש, אבל היא מהווה עדות לכך ששיתוף הפעולה בין שני העמים איננו בלתי אפשרי.